חברים, זאת עוד פעם אני ליאור. היום אני הולכת לעשות לכם סרטון שבעצם מסביר איך להתנהל עם הטלפון הגלקסי. כן, אז אני אסביר לכם כמה דברים מגניבים שאפשר לעשות בגלקסי, כמה טריקים מגניבים. כן, אז דבר ראשון, לוחצים על הכפתור קצת ליד זה ליד הבית. יש כאן, אתם לא רואים את זה, אבל כדי לצאת מזה אני עושה אחורה. אז יש ליד זה בית, ואז ליד זה יש מין ריבוע כזה עם שתי קווים בפנים. אז לוחצים על זה, יש לכם בעצם את זה, ואתם לוחצים על טפטים, וכאן יש לכם גם כמה דברים סודיים כאלה שאני לא חושבת שידעתם את זה עליהם. יש למשל את הרקע הזה, למי שיש את האפליקציה שזה קולה. טוב, זה כרגע נתקע לי, אבל זה כזה משנה. יש את הרקע הזה, יש כאן גם את זה שזה זז, יש כאן גם כל מיני, יש כאן את זה, יש כאן בעצם את מה שיש לי גם, שראיתם זה מין קו כזה ושמסובבים את זה כאלה, וגם יש כאן את החור השחור הזה, וגם ריצ'ראץ' כזה, וכל מיני דברים מגניבים. בקיצור, מגניב. כן, אז אפשר לעשות כל מיני דברים מגניבים. כמובן, אני רק כרגע קיבלתי את הטלפון הזה, והורדתי כמה משחקים. אז טריק שני. בואו נעבור לטריק הבא. אוקיי, דבר שני, זה טריק שאני לא חושבת שהוא כזה טוב ביוטיוב. הוא לא כזה משהו. אז אתם נכנסים ליוטיוב. אוקיי, מכירים את זה שאתם נכנסים ליוטיוב ופשוט לא מוצאים איפה הערוץ שלי. כאן ליד החיפוש צריך להיות תמונה של הערוץ, אבל אתם לא מוצאים את זה. אז אתם לוחצים בכפתור הזה, והנה הערוץ שלי. כן, אתם רואים שעון שווארמה מלכה. כן, הסרטונים שלי וכל מיני דברים, אנשים שאני רשומה על הערוצים שלהם וכאלה. אז בואו נעבור לטריק השלישי. הבא זה טריק לא ממש קשור לסגנון שאנחנו בו היום, אבל הוא לא קשור לטלפון. אני אגיד לכם איך מבדילים בין ספינר מקורי לספינר לא מקורי. אז ספינר מקורי זה ספינר שאיפה שאתם מחזיקים שהוא מסתובב, אז הוא חלק ואין לו שקע. ספינר לא מקורי זה שיש לו שקע. אז בואו נעבור לטריק הבא. כן, שכחתי לציין, גם אין טריק הבא. הטריק הבא הזה הוא... כן, מצטערת, הייתה פשלה קטנה בסרטון, אז בואו נחזור לעניינים. אין טריק חדש, אני התבלבלתי בטעות אמרתי טריק הבא. עכשיו נעבור להפתעה. כן, ההפתעה שלנו להיום היא משחק בסינקונג. אנחנו הולכים לשחק בסינקונג, משחק הפוך, שזה בעצם אתגר. אני בעצם הופכת את המסך. אתם לא רואים שאני הופכת את זה, אבל אני באמת הופכת את המסך.
לוקח לזה קצת זמן לעלות. אז כן, אני עושה את זה הפוך אם אתם לא רואים. זה מאוד מאוד קשה. בכמה עשיתי? לא ראיתי. בואו נעשה פרסים, אני ראיתי כאן. תראו, האמצע מאי. נו, ותרופים את המים, מה קורה? טוב, בואו נעשה פרסים. עוד מעט 250. דווקא את זה שאני לא רוצה. איזה באסה. זה כל כך קשה. יואו, מה קרה עכשיו? כאילו... אז חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו להשאיר לייק, תגובה ולהירשם לערוץ כמובן. ויאללה ביי.